נראה לי שהדרך הכי קלה להתייחס לזה זה להגיד שכאילו הם לא בישראל, אז מה הם מתערפים. אבל אני מקווה שבכל זאת האנשים בישראל יצליחו להתייחס לתוכן של ההפגנה ולא לשאלה אם אנחנו בישראל או לא בישראל. זאת אומרת שלא יבחרו את הדרך הקלה הזאת. אולי אפשר בכל זאת לחשוב על התוכן של ההפגנה. אני חושבת שמה שישראל עושה הוא חסר פרופורציה למה שקרה, ושקודם כל צריך להתחיל לדבר לפני שהולכים וזורקים פצצות על אזרחים, על כל שדה התעופה, על כבישים. ומשפיטים מדינה שלמה, והפעולה הזאת במקום ליצור משהו טוב רק גרמה לאסקלציה של המצב, ועכשיו זה נראה הרבה יותר מסובך לתקן את מה שנעשה. אני חושבת שישראל בעיקרון חושבת שאלימות זה מה שפותר מצבים ולא הידברות. אני חושבת שבארץ יש פרופגנדה מאוד חזקה ימינה, ואנשים הפסיקו לחשוב. כל מי שהוא שמאלני נחשב כבוגד היום. אם ישראל כל כך חזקה וכל כך מוצלחת, אז יש פתרונות שהם לא פתרונות כל כך גרנדיוזיים וכוחניים, אלא יותר חכמים, ושפוגעים פחות באוכלוסייה ופחות באנשים שאין להם שום קשר לדבר הזה. נראה שהישראלים והלבנונים או הפלסטינים לא מצליחים לדבר, אז יכול להיות שמישהו אחר יוכל לעזור להשליט סדר באזור, אני מקווה. תחושת הקורבנות היהודית קיבעה את עצמה למדינת ישראל יחד עם הרבה מאוד סיבות מוצדקות. חזבאללה באמת לא בסדר בחטיפת החיילים ושיגורי הקטיושות, אבל התחושה שאנחנו תמיד הכי מסכנים והכי צודקים מאפשרת לנו לעשות דברים בלתי מוסריים בעליל. אני חושבת שאנחנו שוברים פה איזשהו טאבו די רציני בחברה הישראלית של לא לחפש את הכביסה המלוכלכת בחוץ. אנחנו אנשים ישראלים, אנחנו ברגע גרים פה, ואנחנו מביאים את דעתנו, אנחנו מכירים את הסיטואציה, ואנחנו חושבים שזה החובה המוסרית שלנו להביע את דעתנו.